אין לכם מושג, ואתם בטוח שכחתם, את אחד המטבחים שאני הכי אוהב בעולם. ולא תאילנדי, לא הודי. למה? כי פשוט אין אותו בארץ. אז גיליתי, הצרפתים חוזרים. מסעדות צרפתיות. שלום. תודה. האמת שלפני שבועיים הייתי בפריז, וכל הכיסאות היו נשים מפונפנות עם כלבים, כמו בסרטים. וגם פה אני באמת מרגיש בצרפת, גם המזג אוויר דומה. אהלן. ניסיתי להבין מי זאת ויבי שאני יושב אצלה. שביבי. יש פה איזה אביב או משהו. טוב, אנחנו מסעדה צרפתית, לא? נכון. אני הייתי ממליצה לך להתחיל עם האויסטר. 14 שקל זה זול מאוד. נכון. אבל איזה אויסטר זה? זה לא זה אויסטר יחסית קטן. מאיזה מקום הוא מגיע, את יודעת? צרפת. בוא נחליט ככה, האם זה מגיע מברטן? זה ברטן. בטוח? כן. 14 שקל לאויסטר? גיא אומר שהאויסטר אצלו זה כמו זיתים, זה תמיד מדבר שחשוב אצלו בשולחן. אז אני אוכל רק אויסטרים, אני רוצה 10 אויסטרים, 140 שקל, הלכתי. ז'אמה, תני לי שנייה בעצם. אין בעיה. משהו לשתות בינתיים? סודה גדול? כן, מינרלי מוגז. טוב, מכירים בדיוק מה אני אוהב ומה אני רוצה. תשמעו, כל מקום אחר אויסטרים לוקחים איזה 40 שקל, 35 שקלים. גם אם זה קטנצ'יק וזה לא מהזן הכי מובחר של ברטן, זה יפה מאוד. תראו, באמת בצרפת יש מנה שאוכלים את המוח שנמצא בתוך העצם, עם חרדל. כן, יש פה דברים צרפתיים שאני אוהב. יש גם דברים איטלקיים שאני פחות אוהב. יש פה גם המבורגר. טוב, קשה לי להחליט שתבוא. אז אמרנו, נתחיל קודם כל האויסטר יבן מברטן. מעולה. אוקיי? אז אני אביא לך 2? כן. מהמם. טוב, תביאי 3, אולי ניתן לצלם אחד. אבל קשה לי להחליט. איך הטרטר? הטרטר בעיניי מעולה, טרטר אוקיי. בקר. אז לקחנו טרטר. אולי ניקח את השיפוד. שיפוד אנטריקוט. קלמרי או אנטריקוט? אני יותר אוהבת האנטריקוט. אז אנחנו על בשרים היום. יאללה. כן. כן, ואם אני ארעב, אני אקח עוד משהו. בסדר. פה את האויסטרים. לא כאלה קטנות. מומלץ לסחוט את הלימון ולשים את הרוטב מעל. לא מסכים איתך. אני לא שם לא את זה ולא את זה ולא את זה. אז אני אקח? לא, תשאירי. אולי למנות אחרות. אין בעיה. אני אוהב אותן טריות. כמו שהן ומרגישים את הים. לא אוהב את כל הקשקושים האלה. אולי לימון לפעמים. היתרון של הצדפה של אויסטר זה להרגיש את הים. שאול לברון, חברי הטוב, זיכרונו לברכה, ממש אבי הרוחני באוכל, שגם היה בעל מסעדה וגם עיתונאי של אוכל הרבה שנים, כתב פעם בעיתון חדשות כתבה של עמוד שלם על מה הדבר הזה מזכיר לו. אני אתן לדמיון שלכם לעבוד לבד. לא נגיד לכם מה הייתה הכותרת של הכתבה. לא רוצה לתת לך עכשיו. טוב, תיקח, נו. מי שאני רואה, תאכל מהר. יש גם טוענים שהמאכל הזה זה אפרודיזיאק. גם את זה אני לא מתרגם לכם בשפתי. תלכו לגוגל לבד. זה הבורסקטה, טרטר שייקל. מה זה הדבר הזה? זה בגודל של גפרור. זה קטנצ'יק מדי, אבל זה רק עולה 38 שקלים, אז אני אנסה לחשוב עכשיו אם זה בסדר או לא, אבל זה אפילו לא מסביר, רק להסתכל על זה אני נעשה עוד יותר רעב. אני אוכל את זה, אני אהיה עוד יותר רעב. אבל זה לא מאוד יקר. בואו נראה מה הטעם. אני אמור לאכול את זה ביד? אם כן, זה לא נעים, כי זה מלא רוטב מכל הצדדים. וזה גם גבוה מדי, נשברה לי הלסת. אין ספק שבקטגוריה של הטעם זה נהדר. טרטר עדין עם מוח בפה, בגודל כבר דיברנו, בצורת ההגשה גם לא משהו, אבל נחליט. טוב, אני רעב, מתי מגיע האוכל?
אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. יש לנו פה מנה נוספת שלא הזמנת, השף ממש ביקש תטעם של אספרגוס, ברוקולי, פן גרטטה, גבינת עין חרוד. שלא הזמינו אותי. עין חרוד גבינת עין חרוד ושקדים. מומלץ לאכול עם הכף. אני מעדיף לאכול עם יד, למה עם כף? מה זה ההערות האלה? בצרפת אף אחד לא אומר לי איך לאכול את האוכל. התחיל להימאס על העניין הזה. אבל אנחנו נירגע, אנחנו באווירה פריזאית. מזל שאני קיבלתי את זה כי אני גובע מרעב. אנחנו נשלם על זה, לא לדאוג. טוב, די כבר עם הצילומים היפים, אני רעב, אין לי כוח לשטויות שלך. טוב, בניגוד למנות הקודמות שהיו מאוד עדינות, עם פינס, כאן יש התפרעות ארץ ישראלית, אבל גם פה, טעים מאוד. אין לי שום טענות על הטעם, יש פה קצת ברדק בצלחת, אבל אנחנו רגילים לברדק. בבקשה, זה השיפוד אנטריקוט. רוטי בורדולז עם חרדל, צירי חרדל. נעבוד. טוב, אמרו שיפוד, להתייחס לזה כאל שיפוד. טוב, שיפוד קטן, אבל זה לא מפתיע אתכם. אבל מה שכן, השיפוד הזה גם כן מאוד טעים, מאוד קטן, אבל הוא לא יקר. 66 שקלים, אתם יודעים, לא בשמיים, וזה אנטריקוט איכותי. אז אני עוד לא הבנתי מה העניין, אני צריך להזמין כאילו 10 צלחות ב-50-40 שקלים בשביל לסבוע? לא יודע. או לבוא שבע. טוב, זה נגמר תכף, אז אני אוכל את זה בחתיכות מאוד קטנות, לשכנע את עצמי שיש הרבה. הייתה לי דיאטנית שאמרה לי שככה צריך לאכול פעם, ואז מרזים. אין סיכוי. חינוכים, יש לנו מוס שוקולד, טארט לימון, Now you're talking. עוגת גבינה עם פירות יער ופאי אגסי, עם קצפת. לא השקיעו פה יותר מדי. החינוכים מצוינים אבל, כאילו משהו... הטארט לימון טעים? טארט לימון, כן. חמצמץ? כן. אנשים חושבים שטארט לימון זה קל להכין. לא. אם אתה שם יותר מדי מרנג, פחות מדי לימון, עם הקרם, או, בצק פריך מלמטה. בפריז יודעים לעשות. בבקשה, זה הטארט לימון באופניות. תודה רבה. מרנג רך מלמעלה, הקרם והבצק הפריך, המידות נראות על הכיפק. הפירות פה מיותרים, או שלא. תראו, כל המנות שאכלתי, מבחינת ההכנה שלהם, הטעמים שלהם, אין לי מילה. אם רק היה יותר קריר, פחות רעש, והייתי באחד הרחובות הקטנים ליד הבסטיל או במראה, אז הייתי גם מרוצה. מרסי בוקו. ביקשתי לדיסיון, תשמעו, 238 שקלים. אני צריך לחשוב על מה שהיה פה, אני עוד אחשוב. אבל מה זה כל המינוסים האלה? אני בהפי האוור. וואי, יש בנוסף עוד הנחות? היא לא אמרה לי מילה. אני חייב לבדוק שזה תקף לכולם וזה אמיתי. לפני שאני משלם שאלה, מה זה ההנחות האלה? לא אמרת לי. אנחנו בהפי האוור, 20% על האוכל, 50% על האלכוהול, בין 5 ל-7. מ-5 עד 7? מ-5 עד 7. זה מזל שבאתי. אני בהלם. הם גם הכניסו, כמו שביקשתי, את האספרגוס. 238 שקלים למה שאכלתי. יפה. כן, אני חושב שזה היה די ברור שהמטבח כאן זה מטבח מנצח. האוכל פשוט מצוין, הטעמים בול במקום, וכל דבר שנעשה, נעשה בקפידה. אבל כרגיל, יש גם בעיות וטענות, אתם מכירים אותי. האוכל קטן מדי, נכון, 30 ומשהו שקלים לבוסקטה טרטר נראה זול, אבל ברגע שמדובר בביס אחד קטן, זה קצת מוזר, ואומר את האמת, יצאתי משם קצת רעב. לכן, הציון שיכול היה להתפוצץ, הסתפק ב7.5 במדד שלנו.